עד היום הזה לא יצפו, אף פעם. לא, אפילו לא בא לי מחשבה לבוא לגיהנום הזה, לראות מה שאנחנו, מה שאני עשיתי. היינו גופות, לא ידענו מאיפה זה בא. עד שהתחלנו להבין שזה באמת ששורפים את הנשים פה בקלימטורי. מה שאני חשבתי ללכת מחר לגרתיים. רציתי להתאבד, רציתי לחיות אותם ממצב כזה. אחרי המרד, את כל אני יודע שנשארנו 100 חבר'ה. וקודם היה איזה 300 או כמה, 100 נשארו. והם לא חיסלו את המאה שהם היו צריכים אותם עוד לעבוד. גרמניה אחת נפל פה, אחת מזה נשרף הקרמטורים. זה היה המחשבה שלי, שלא נפלנו סתם. שעשינו משהו, לא הצלחנו, לא הצלחנו. אנחנו היינו משוכנעים, 1000% שירבו אותנו. צריכים להישאר בחיים, לספר לאנשים. פה זה הכל המחנה, היה מחנה מוות של היהודים. מה אני יכול לספר? מה שאני זוכר, אין מה לספר יותר. לו היה כל העצים, עצים, כל המים, דיו, לא יכולים לכתוב הסבל. מה שאדון כמובן עבר.